כן, היום זה יום השנה הרביעי לנפילתו של הדר גולדין, זיכרונו לברכה. אנחנו מחויבים להחזיר אותו ואת אורון שאול ואת שני אזרחינו חזרה למדינת ישראל. אתמול ביקרתי בשדרות וראיתי את קיר הפלדה של הנחישות האזרחית שלנו. והיום אני מבקר פה בצה"ל, יחד עם שר הביטחון, הרמטכ"ל, אלוף פיקוד דרום וראש השב"כ, וראיתי את קיר הפלדה הצבאי שלנו. אנחנו במערכה, יש בה חילופי מהלומות, ואני יכול להגיד לכם שצה"ל ערוך לכל תרחיש. אני מאוד התרשמתי ממה שראיתי כאן, ואני יודע שכמוני, כל אזרחי ישראל, מאמינים בצה"ל ונותנים לו גיבוי לקראת כל התפתחות אפשרית. שמענו הרבה דיבורים אתמול, היום, שלשום, על מדיניות הביטחון של ממשלת ישראל. אז קודם כל כדאי להבהיר שאסור שמדיניות ביטחון תהיה מענה ללחץ פוליטי או לחץ תקשורתי. אנחנו פועלים גם בעוצמה וגם בחוכמה. מה שנחוץ לנו היום זה קור רוח ועצבים מברזל, ולא סטופר ביד והיסטריה תקשורתית. אנחנו עושים מה שצריך לעשות, וצה"ל ערוך לכל תרחיש. האם אתם מאמינים שאפשר לפתור את המשבר הזה בלי להגיע למערכה רחבה, כשאתם רואים איך הצד השני פועל במהלך הימים האחרונים? אני מאמין שאנחנו עושים את הדברים הנכונים, וכדאי שיתחילו לשים לב לא רק למה שאנחנו אומרים, אלא גם למה שאנחנו עושים. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה.